רבקה וייטנברג, עובדת קבלן בניקיון. אני אספר על המקרה שלי בתוך עובדת קבלן. אני עובדת 9 שעות ביום עבודה פיזית. הקבלן מקבל עבורי תשלום של 9 שעות עבודה ממזמין השירות, ומשלם לי שכר של 8.5 שעות בלבד. אני מפסידה 274 שקל בחודש שהקבלן קיבל עליהם תשלום ממזמין השירות, אך לא שילם לי בנוסף לזה, הוא לא משלם פנסיה בחצי שנה הראשונה. הקבלן מרוויח על חשבוני ועל חשבון העובדים האחרים בעוד דרכים. אז למה כדאי שעובדות הקבלן יתאגדו? כשאנחנו הרבה, יש לנו יותר כוח לבקש שההעסקה שלנו תהיה ישירה. אנחנו רוצות להתפרנס מעבודתנו בלי להיות מנוצלות ולקבל תנאים כמו כל עובדת אחרת. לסיכום, ההעסקה קבלנית היא העסקה פוגענית, כי כל הצדדים מפסידים מזה, חוץ מהקבלן. העובדת מפסידה מההעסקה הזו ומזמין השירותים משלם יותר. אנחנו, התאגדות עובדי ועובדות הקבלן, בקואליציה ארצית להעסקה ישירה, קוראים לכל המפלגות להכניס למצען המפלגתי, להסכמים הקואליציוניים ולתקציב המדינה את נושא ההעסקה הישירה של עובדי ועובדות הקבלן.